ימי בין המצרים, בכלל, הנושא של חורבן הבית, כתוב בנביא, ובפשעיכם שולחה עמכם. איזה ספר קריטות, זה חורבן בית המקדש זה גט, חורבן בית המקדש זה פירוד. חורבן בית המקדש זה אנחנו מחכים שהקדוש ברוך הוא ינשא עם כנסת ישראל שוב. וכל ההבטחות של הגאולה זה שהם יחזרו חזרה, יחזיר גרושתו, כן. אחת השאלות ששואלים, ששואלים אותה הרבה, לצערנו, זה בקשר לא תקין שנמצא במשפחה, שהוא מגיע עד לידי אלימות. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל אל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם, תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונה ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. היום כשאישה אומרת, שואלים אותה האם בעלך אלים, דרך אגב אני רוצה להגיד לכם, יש גם נשים אלימות, יש גם דבר כזה, יש, כן. אבל כשאישה שואלים אותה האם בעלך אלים, היא אומרת בטח. אז אתה שואל אותה מה הוא עשה, אז מתברר שהוא אלים מילולית. האמת היא שהכוח המילולי תמיד היה הכוח של האישה, הוא לא היה הכוח של האיש. אף פעם זה לא היה הכוח של האיש. אישה זה מלכות, מלכות פה. כשהאישה הייתה רוצה לייבש את בעלה, היא הייתה פותחת את הפה. זה היה הכוח שלה. אבל מכיוון שחז"ל אמרו בגמרא, אוי לו מי שבניו נקבות, והם אמרו אוי בניו, והם לא אמרו אוי לו מי שבנותיו נקבות, אז סימן שיש אנשים כאלה שהם בחינת נוקבה ויש להם פה חריף, והם יכולים גם כן להגיד. אז היא אומרת שהוא אלימות מילולית. אני לא מזלזל, אלימות מילולית זה חמור ביותר, ואיך אומרים? מה שמילים יכולות לעשות, מילים יכולות לרצוח. העיתונים מזכירים לנו את זה מדי פעם. אבל השאלה היא אלימות פיזית, אלימות פיזית. הסיפור שאני מספר לכם זה סיפור עצוב ומתמשך, זה לא סיפור אחד, זה מלא סיפורים. בעל שהיה אלים פיזית על אשתו. עכשיו אשתו רוצה להתגרש, תקשיבו, אשתו רוצה להתגרש, והוא מבטיח שיותר הוא לא יעשה את זה. האם שומעים להבטחות שלו? זה נושא כבד, אני לא אומר, זה נושא כבד, וחלוקים, כמו שאומרים, הגישות בעניין. בואו ננסה לראות מה אומרת ההלכה בעניין. אני מצטט עכשיו הלכה, אני רק מבקש, אל תקפיצו לי באמצע. זה הלכה ארוכה. תשמע, יש הלכה בשולחן ערוך. אני רוצה לצטט הלכה בשולחן ערוך. זה הלכה שיכולה, כמו שאומרים, להעלות שאלות. אז בואו לא נקפוץ באמצע ונשאיר את השאלות בסוף. בשולחן ערוך אבן העזר, בסימן קוף נון ד' סעיף ג', כותב הרמו ככה. איש המכה אשתו, עבירה היא בידו כמכה חברו. אדם שמכה את אשתו זה עבירה כמו אדם שמכה את חברו. האמת שבאר הגולה במקום הוא אומר שזה חמור יותר מאשר מכה את חברו, מכיוון שחברו הוא לא מחויב על פי הלכה לכבדו, ואילו האישה הוא צריך לכבד אותה יותר מגופו, חז"ל אומרים, אז איך זה מגיע למכות? ואם רגיל בכך, יש ביד בדין לאחרימו, ליסרו. מה זה ליסרו? מכות. סוג מסוים של מכות.
ולאחרימו, חרם זה סוג של נידוי כזה, ולהלקותו בכל מיני רידוי וכפייה, ולהשביעו שלא יעשה עוד. כשאני מגיע לשבועה, אני כן את זה. אנחנו אומרים, מכות הוא יודע לתת, אבל משבועה הוא מפחד. זה מעניין. ואם אינו ציית לדברי הבדין, הם אומרים לו, אל תעשה את זה יותר, והוא לא שומע. יש אומרים שקופים אותו להוציא. בכוח. לגרש אותה. הוא בלבד שמטרים בו תחילה פעם אחת או שתיים. למה? כי אינו מדרך בני ישראל להקות נשותיהם. זה לא דבר תקין, שזה לא... הוא מעשה גויים הוא. הגויים עושים דברים כאלה, לא יהודים. ופה זה מתחיל עוד פעם, משהו זה. וכל זה כשהוא התחיל. כל זה כשהוא התחיל. אתם צוחקים, מפני שבבית הספר אנחנו זוכרים, המורה, הוא התחיל איתי. אבל מתברר שהמריבות בין בני זוג, הרבה פעמים, זה לא משהו גבוה מאשר כיתה ה', הרבה פעמים. וכל זה, אומר הרמוק, שהוא מתחיל. אבל אם מקללתו בחינם, זאת אומרת, יש קללות שהן לא בחינם, הדיוק של ההלכה, כן? אם מקללתו בחינם, סתם, או מזלזלת אבי ואימו, שזה כבר גובל בחוסר דרך ארץ משווע, והוכיחה בדברים ואינה משגחת, ואינה משגחת עליו, יש אומרים במותר להקותה. ויש אומרים, דאפילו אישה רעה אסור להקותה. והסברה הראשונה היא העיקר. זה, איך אומרים? בואו נראה לאט לאט. אמרתי לכם, זה יעלה שאלות. ואם אינו יודע מי הגורם, אינו יודע מי הגורם, אין הבעל נאמן לומר שהיא המתחלת. למה? ופה אתם תגידו שאת המשפט הזה מי הכניס? ארגוני אנשים הכניסו אותו. למה? אין הבעל נאמן לומר שהיא המתחלת, שכל הנשים בחזקת כשרות. כולם בחזקת כשרות. ואז מה עושים? ומושיבים ביניהם אחרים לראות בשל מי הרעה הזאת. ואם היא מקללתו חינם, חוזר חזרה למה שאמר קודם, היא יוצאת בלא כתובה, לא תקבל כתובה. ונראה לי, אומר הרמוז, זה כבר חידוש שלו, נראה לי זה חידוש שלו, דווקא ברגילה בכך ואחר ההתראה. פלא פלאות. אני חושב שזה שבעינינו זה נראה כל כך מיוחד, ההלכה הזאת, זה מכיוון שבאמת היום אין לבדין סמכות. בדין היום פה במדינת ישראל, לא רק במדינת ישראל, גם בחוץ לארץ, אין לו סמכות חוקית, משפטית, לא ליסרו ולא לאחרימו. אתם יודעים שאם בדין מנדה מישהו היום, אז הדיינים פליליים. אין סמכות לנדות. ישים אותם בכלא. כן, כי אתם עושים אמבוש על בן אדם. אין לכם סמכות לעשות את זה. אתם משתמשים בכוח כדי להוריד בן אדם. אין לכם סמכות לעשות את זה. הוא יכול לתבוע אותם. אם זה כתב שהם הוציאו רשמית, הוא יכול לתבוע אותם על זה. נכון, עושים. תורה תורה, אבל כאילו היום הדיינים הם חסרי שיניים. הם לא יכולים לעשות נידוי. שנייה. וגם להלקותו בכל מיני רידוי וכפייה. אולי בקהילות סגורות זה ככה, אבל זה לא חוקי. לאחר מילו ללקותו בכל מיני רידוי וכפייה ולהשביעו שלא יעשה עוד. היום לא משביעים בן אדם כי אנחנו חוששים שהאנשים יישברו לשקר. בקיצור, לבדין אין את כל הסמכות הזאת בכלל. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? בזמנו אני שמעתי מהרב מרדכי אליהו עליו השלום, זה אחד הדברים שהוא העביר לרבנים צעירים ששאלו אותו איזה עצות הוא נותן כרב משכמו ומעלה. אז אחד הדברים זה שהוא אמר זה שאל תטפלו בשלום בית שיש שם אלימות פיזית. ומה היה ההסבר? הרבה פעמים מגיעים לרב שאלות של אלימות פיזית, זאת אומרת, אל תטפלו בזה. למה? כי אתה לא יכול לדעת
אם אתה עושה, כמו שאומרים, שלום, או חלילה אתה יכול להביא חורבן, שהבן אדם ייתן מכות או יעשה משהו כזה שיכול חלילה להרוג מישהו, וזה בשביל השלום בית שאתה עשית. ואיזה סמכות? אל תטפל בזה. שולחים אותם שילכו למישהו אחר. ברגע שאתה שותף כאילו לעניין, בוודאי שצריך להציף את זה, אבל זה לא התפקיד שלך, זה התפקיד שלהם, שילכו ויציפו. אבל אתה, ברגע שאתה כאילו נותן הכשר, בואו נעשה ביניהם שלום בית, אתה כאילו נותן הכשר, בואו תהיו בבית אחד, אתה כאילו לוקח אחריות על מה שיהיה שם. מי אמר שמה שיהיה שם יהיה לפי הרצון שלך? היום, היום המצב, שאלות בסוף, היום המצב זה שאתה, הביטול הרב הוא לא כזה ביטול גדול, וכשהרב יגיד מילה, אז הוא יגיד לך כן, כן, ואחר כך יעשה מה שהוא רוצה, אתה לא יכול לקחת אחריות על מה שהוא הבטיח, משום שהבן אדם לא באמת בטל עליך. מצד שני, אין לך סמכות לעקוף אותו בשום דרך שהיא, לא בנידוי, לא באיסור, לא במלכות, לא בכלום. אז כנראה שמתוך זה הגיעה המסקנה, הגיעה המסקנה של הרב מרדכי אליהו, שאיך אומרים, אל תנסה להתעסק בזה, כי אתה לא יודע לאן זה יגיע. בנוסף לזה, אנחנו שומעים מההלכה שבמקרים כאלה היא תהיה מוכנה לשמוע עדות גם מאנשים שהם פסולים לעדות. מושיבים ביניהם נשים והם יגידו מי התחיל. אישה כשרה לעדות, אישה פסולה לעדות. ואף על פי כן יושבים שם אנשים. על מה זה מושתת? על נושא שדיברנו עליו בעבר, שכשמדובר על מקום שאין אפשרות להביא עדים כשרים, אז אתה יכול להשתמש אפילו בעדים פסולים, והלשון של הרמו שמה בשם רבינו תם, שכמו למשל בית כנסת של נשים, מהלך שם מכות או קרה שם משהו, אז אתה, אין לך עדים גברים, יש לך רק נשים, אתה יכול להשתמש בעדות של נשים. אז גם כן כאן זה ככה, אתה לא יכול להביא עדים כשרים, אז עדים לא כשרים יהיו כשרים לנושא הזה, כדי למנוע מכות, כדי למנוע אלימות. לכאורה על פניו, מכיוון שכאן אנחנו לא צריכים עדות כשרה, אנחנו צריכים ודאות שהדבר הזה היה, אז היום בעולם המודרני הטכנולוגי, גם הקלטות, גם סרטונים, גם זה יתקבל בבית הדין לכאורה, מפני שזה זה היה, יש לי ראיה שהדבר הזה היה, זה כן יתפוס כמו שאומרים. עכשיו, למה אני הבאתי את כל זה? אני אגיד לכם למה. בא בן אדם שעשה מה שעשה, נניח היום לבית דין, והוא לובש פנים של הצדיק הלבן, והוא אומר, אני רוצה לעשות תשובה. כותב החכם צבי בשאלות ותשובות חכם צבי קוף למד ג', ודבר פשוט הוא שאין לך דבר העומד בפני התשובה, וגם חוזר לכשרותו לכל דבר תקף כשיקבל עליו דברי רחמים לשוב בתשובה שלמה. אז בא בן אדם, מצטט את החכם צבי הזה, והוא אומר, יבוא בן אדם, ירביץ לאשתו, אחר כך יגיד שהוא בבית הדין, הוא יגיד שהוא רוצה שלום בית. אני רוצה שלום בית. אבל הרבצת לה. אתה הרבצת? הוא אומר, כן, אני מתנצל על זה. אני לא אעשה את זה יותר. ואומר לו החכם צבי, אין דבר העומד בפני התשובה, וחוזר לקשרותו, לכל דבר. תקף כשקיבל עליו דברי רחמים, לשוב בתשובה שלמה. אז גמרנו. אני מסופק. אני מסופק. האם החכם צבי דיבר על, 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 על המצב שאנחנו נמצאים בו? מסופק. אני לא אומר את זה בוודאות, אני אומר אני מסופק. למה? מכיוון שהחכם צבי דיבר על אדם שכשהוא מקבל עליו דברי חכמים, אז זה ודאי, הוא קיבל עליו דברי חכמים, וכשהוא מקבל, הוא מקבל. אבל היום אני לא יודע אם בן אדם שהוא מקבל, הוא מקבל. הוא מקבל, לפעמים יש לו רבי יצר הרע. הוא עושה מה שהוא אומר לו. אז זה לא ברור. בפרט, אם יש חשש של פיקוח נפש, כמו שאתה מעלה, מאיפה אני יודע שאפשר לסמוך על זה? עכשיו, יש לי ראייה לזה. ישנה תשובה של המהר"ם מרוטנבורג, החכם צבי היה האחרון. המהר"ם מרוטנבורג הוא ראשון. והוא כותב, איכא דאבי אדם מועד ורגיל לעבור, אין די במה שאומר שרוצה לשוב. נכון שאומר החכם צבי שאין דבר העומד בפני התשובה, זה נכון. אבל אם האדם הוא מועד, מה זה מועד? לפחות שלוש פעמים, כמו שור מועד. אם האדם מועד ורגיל לעבור על איזשהו דבר, הוא לא מדבר על מכות דווקא, אלא בכלל. אז זה לא מספיק שהוא יבוא ויגיד,
אני רוצה לשוב, אלא מה צריך בשביל זה? צריך בשביל זה שהוא יצליח לשכנע אותי, הוא צריך לשכנע אותי שאני ידע בוודאות שבאמת הוא חוזר לעצמו. עכשיו, איפה השתמשו הפוסקים בני דורנו במערה מרוטנבורג הזה? הם השתמשו בזה לגבי אישה שמרדה על בעלה. לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש, בקביעות, יש לה קביעות בזה. אז היא באה לבית דין, אנחנו אומרים, לימדו אותה, היא באה לבית דין ואומרת, לא, אני מוכנה לעשות שלום בית, אני מוכנה זה וזה וזה וזה. אז מה פשט? מספיק שהיא תגיד ככה והוא צריך להאמין לה וצריך לחזור הביתה, והוא לא יכול להגיד שהוא רוצה לגרש אותה, והוא לא יכול להגיד שהוא רוצה לגרש בלי כתובה כי היא מורדת. אז כותב הרב גולדשמיד, היה אחד מהדיינים החשובים בדור, גם היה בבית הדין הגדול, הוא כותב, זה לא מספיק, לפי המערם מרוטנבורג, לא מספיק שהיא תבוא ותגיד סליחה, כי על המורדת החוזרת ושווה בה להוכיח כי אכן חזרתה כנה ואמיתית היא, ולא די לה באמירה באלמה אליו השוב, אלא עליה לשכנע ולהתקשר על פי בדין בקשר אמיץ, עד כי יבטח בלב בעלה כי החזרה יציבה היא, ואין היא מביאה למחשבה אולי תשב ימים אחדים או עשור ואחר כך תלך. זאת אומרת, זה חייב להיות משהו שהוא מאוד מאוד אמיתי, לא משהו שהוא באמצע. עכשיו תסכימו איתי שיש הבדל בין מורדת לבין אדם שמרביץ. משום שמורדת הכי הרבה היא מצערת אותו, אבל פיקוח נפש היא לא עושה לו. במקרה הכי גרוע הוא יגרש אותה והתחתן עם אישה אחרת. אבל כשאתה מדבר על מכות, אז אני צריך להיות בטוח שהוא לא ירביץ שוב. פה אתה נכנס מאוד דילמה מאוד מאוד לא פשוטה. זה שהבן אדם יגיד לבד זה לא מספיק. לכאורה בימינו, עד שהבן אדם לא נרשם והולך קבוע לאיזשהו טיפול שבועי באלימות וכיוצא בזה ומתמיד בזה, ועוד לפני שהוא חוזר הביתה הוא מתמיד בזה, אז קשה מאוד להגיד שאתה יכול להיות בטוח בזה שזה תקין. אולי בגלל זה הורה הרב אליהו את מה שהוא אומר, אל תתעסק בזה, מכיוון שאתה לא יכול לדעת לאן זה יוביל. א', מפני שלנו אין את הסמכויות שהיה פעם, וב', מפני שהערכה והכבוד שאנשים היו רוכשים לבית דין פעם או לרבנים פעם, ומילה של הרבנים הייתה ביניהם קודש, היא כבר לא עומדת באותה מילה. אז לכן צריך, כמו שאומרים, אתה צריך לקחת אחריות פעמיים על מה שאתה, לאן אתה מקדם את העניין.